ואיזה אך מזמם זה נמשיך סימן נ"ג מרלטן סעיף י"א. מזמם שצריך זין עניון יפו שליח ציבור. אתה משתבור הברנקט, מי שיש לו כל נועים ירנן לקודש ברוך הוא, ולא ישר נונס, ונתומות גשפיגן זה להופרת רמח נדימוי למשפטר דוד. זוג למחב, שליח ציבור שמר בתפילוסוי, כדי שישמעו כל לו עורב, אם המחמס ששמח בליבה על שנוי סנאו דולה שמסבור בנהימה, טוב הוא עליו ברוכת. והוא שיספל בכוי ודרויש, הוא עמד בהם ובהירה. אהבו למרחבן להשמיע קוילו ושמח בקוילוי, הרי זה מגונה. בין דבר שבור פסי פחסידים, בשור שרבון שם גם ליוצא לדין להורג. אומר לרבי שמואל, כהן גודל, אוכי, מפני מה אני יוצא להורג דור דמלכוס, עשור ההורג דמלכוס? אומר לא ישם או יסודו ירש בו רבים, ושומח ליפחו ונהנה יסו בדברי תוירו? אומר לא יוכיחו ניחם טוני. פירטו איזה מחבר, ומכל מקום, כל שמר בתפילוסי, אפילו פגות נויפם, לא יטויבו יסמד מפני תוירח הציבור. שעד דם ששלוימה, ויתור נשמע ירדן שלא ברוצנה הכל, אפילו נשאבס מתיומטב. נאפילו ברוצנה הכל, איזה יסמידה, איזה מגונה, וסיניש חצו לשם, וניש חצו לכם, סיגורנישט. ועוד המצוי נשים ריש פי א', שרד המשתבור ראש כבר הפליגו הקדמוינים בגנוס המשוירים, המעריכים, המפרידים, אויס מחברתו ותימה מחברתו. בפרט בדם ניגונים סיום הברוכה, ושאמרו לממח של צנפר אומן פרדי צייט, ונאמרו לממח אומן נורדי צייט. כמו יחיין ועוד הגברנית כבר רמיגש, אז בתפילה סלחה זאת החזן נשמע ירזיין, כדי שנשמעתר את המציב וצובה אותנו פעם בזרי פתום חזור סושץ. אבל בדרסוי רשוב הזו, כבר סוות ההיגן המיניין, עובר סיכום דו ונמיתם ויס, אז הזמר בתפילוסוי, כן נרמה ירזיין שעל דה הסכם בואו דיספל אל אצלי. זאת המשתברו. השליח ציבור שנפסל קוילוי, איזהי בזן כל האוצח כאילו מרסס ושובו ודס פוסל. אין מרום צבי חזון יפונס. אין הר הכהן, אין הר הלוי, ידקו עם פריות. הלוי פר הישראל, אתה מתחוכם מפר המאורץ, אפילו זה הכהן, הכל שכה הלוי, אתה מתחוכם שתי כתיבה. הוא מגן הרי בצוסי פיוד בייז. כידוע, האלף מתעיין, זה אנדוש, אלף זוק מן אלף, ונעיין זוק מן בחויזק, ועמוקו יויסו מעבור עשה אלף. יזוג למחבר, אין ממניף האחז, למי שכויר אל אלפין עיינין, ולעיינין אלפין. הוא עדין, ועושה זוק תחי, זוק תחזי והי, עוד השיבוילס, זוק תסיבוילס, השי זוק תבאסין. aber tomer alle in dem platz reden da sei kenner seiner hasen wer sie kenne ich da ruis waren äußerung die wörter ketikunon die gon scho kwat peo kwat loschen i sei het im ni schmoi red ifna teva sagt der prichodosh az wie sein sie nicht stocken zweiter ruhig kemo isoi is a viel einer was sagt hasinein im nach vor ifna teva aber der kemo is ding tsach aber sie stocken zweiter was er is roi tome nicht no wenn er will er sagen faches al de torach yocholi koisoi soi ונשאפיר ונו סיגי את המשטר למול. פירטו איזה משתבור אפילו לפיר חודוש, איז בקבע, זו משפח מפרחזן, אפשר מורנג את קומן הצוויתר, הבסר, נור דוויין, כן המוי רדזיין, ויפס נשתו כרוי כמויסוי, אז אם זה את המייסי גימורי. ועוד אם הייתי זה את הגוי סנידן, אחז וסדמת את השול, וסמידם את הנדר עבורף, וסדבנת. יתשם הדור בושרה, אפת הדב דווינן, כעבור הסמוקוים, וניש ויר דוונת. aber tomer avei satonem zu mischen zwei avores is besser als da wenn in da avore was was eingewind alek zu tomer dann va shul von ashkenozim wo ze da wenn in ba in da avore von sfardim baruch ata in da hasen da nach schwegen zu sehen was was nicht ging normale sagen was gebeten aber ja sie sagt as tomer de zibu da mit ba avore shekibl ma vaisem sho su kadin da fadan ka avore sa zibu no mi bal mi nishma mit da shat was ken ich heute sein do ics is lecha tkhil da jan ki hasen dorten פור נאשר ולציון, אתה במהיר ושתוק חזור עשה שץ, ידן שמאל כמם לא זמדה ביניהם מזיין עבורי, אבל דריק הקפדה בחזור עשה שץ. דרור לציון שרייבת, אז הדב דה ביניהם מזיין עבורי, פרדפר איז בסר זן ז'יין כנחזם בפלץ, ווס סעצבית עבורי, סיידנו אז החיוב. אז טייפרד גזוקת, אז הספרד יקם דה ביניהם החזן על בני אשכנז, ונרקן אויס קלייבם ווסרה עבורי אביל. זוג דה מחר בסעיף אל גימל. פוי חייך, ורס פוי חייך, והוא מי שביגדוי קורוע, עוזרו אוי סוב. זה נהן, תונה משתבור אלי קצו, עזר זה נעקס למגולים, לא יירד לפני הטייבות זין החזן, עודר צולנן לניטי רבסה גנאי. אבו אף פריסס שמע, מסמד זן שפטר, אינסים לסמכתס, עבדם איזה רואי ונה משתבור המצאים. ועוד גיברינקט, אז איך את, תומרי נגיד מתקור צעבל, איז עוסר, ודקפי דניש דווקא בדיזרויה, נור בדף זין מחוסה כדרך בפני הגדולים. ולמייס נשמע צווה לקלף מזן, אז ורסי דב, מדב זן החסס כל גופוי, אז יבואי מפני המלך. ידבר זוקט, אז רצח ההורמה, מסורות נשכנענו לבגד, יזהר עני כן דבנן הזה, אבל פח חזן, יזהר נשרוי. מוסתם בזה על צניס בשגנות הסימן בייז, עמדף הדק מביף מכנו.
זוג דמחר בסעיף י"ד, צאו מהבלינדר, אפילו הם בידיים, פיבלדה זכה בכל המצווס ולמן טון להלוך וברחום יש ורב יהודה, איז יויר לפני הטבעו. זוג דחר בסיועיר, היום אם לא רואים, אפילו הבלינדר נורין אין אפון דאיגן, אי בסידה הצווי תרוי ואוגן כיועצה בוי, זה לא נשדה אבינם. פבוז ודיבי תיזית שאיתה קרבנו לפחוסכו. סף זה הנאמן שעושה, הזה במגי צוץ המלך, גם על פי הסוד. עובדי לרבי דינג צחופם, ונפלין לתחר בסיועיר איז דווקא, צמיש ממנה זין, או ברצמס על זין, חזוק זין, מסעות שלנו חזוק את זין החזן, זה עבד, אבל אפילו גמור הבלינדר, בלייב תודה אבינם. החזן, ועושר ארט נשגות. הרעות בכלל נשת, דרבקי ויגע זוג, תודה נען כחזן. אבל אפילו למנה מנון, אז לא ישמיע לו אוזנוי יוצו. או אמד לך תחילה צריך להשמיע לו אוזנוי, אז לך תחילה, אז הנשגות, סמוי צננדר, בסעל, זה רנצר דבנה, זה נזר בדייבל כדבנם. למה יסבור את המצוי נזק, תשימה נוני, מי דבר הלוכה, אז אתה תשימה תוף ריש פי תסעל, אז החרש, כן ישמוי צן, מגיל לך תחילה, אז לא יתם, כן הרשתיים כחזן. אז לא יתם, די אחון, אז פס, כן נשתם תז, אז כן היו זן החזן. ולמה יסה, דה משתבור אני אשמת תוף ריש פי תסתקה, שראית לא יתנתה, אז אין חרש מויצה אחר מדרחויבו, או בכמה אחרונים כוסבו, המקן יויצה אפן החרש. ונדורות נשראית פטריכת, אז תומר הרארט, ומשראית בכל רום ארט היו, זה אפילו יתנתה, אז איזר יוכל לא יצא אחר מדרחויבו, מי לכאן הזן החזן. פורטו איזה מחר בו, או בלבד שלו איקרו בתוירו. פבוס, משום דבורים שבקסה, ויה תורה שלא מומל פה. ומשתבור מצאין, תסמי קוף למטס. דורות נשראית, אז דרמו, אז למה יסה, אין תקצאין, פום דרציו גמלי, אספה סומה. ואלון צפיר זכה דר שליח ציבו דבל קוירה ארלינט, הוא נר לינט תוך מיתו יחר כסב, הוא עושה דעלי ישמע קוינה, אין ישמע עקב, הדורי לזוקן אלינן. אבל אף הפער של זוכו, את פער של ספורו, איז נוכן של הליק רוי סוי לך תחילי. סעיף תזבוב, שליח ציבו קובוע יורד לפנעתי ומעצמוי, ולא ימתין שיום הוא לא הגיע הרוב צמומד, שרי כבר מינו לו זה. שרי דבסי אוסף, אז נשנו עדף נשמעמת זין, נורי רוי שיימתין. אבל תומר הזממתין, כאילו הפלושר שופן ציבו, וספטו ימן נגיוון. ולמה יש למשתברו, נקרס מגילה, בקבוע דיקר חזן, פקרס מגילה, שרייפטר אין צוריך להמתין. פשס בסיוסף, אין רוי שיימתין. ביזדו, איזדרה אין תקשיום.